ולקחת את שתי אבני שוהם ופיתחת עליהן שמות בני ישראל. ריבונו של עולם, אתה ציווית אותנו ולקחת. איזה שתי אבני שוהם על כתפות הכהן הגדול, על מקום העול ולקיחת האחריות, שתי אבני שוהם למשפחות של עול תורה עם דרך ארץ, של מצוות יישוב הארץ, של השירות הצבאי, של אחריות על כלל ישראל. אתה ציווית אותנו ולקחת ופירשת, אתה לקחת. אז תפרש גם ושמת את שתי האבנים על כתפות האפוד, אבני זיכרון לבני ישראל. והיו לכם לזיכרון, כפי שבהר רש"י, שיהיה רואה הקדוש ברוך הוא את השבטים כתובים לפניו ויזכור צדקתם. כפי שבהר לנו מרן הרב זצ"ל בפסקה א' הידועה, באורות המלחמה, היחידים הנספים בלא משפט שבתוך המהפכה של שטף המלחמה, יש בה ממידת מצד צדיקים המכפרת. זה שמיתה מכפרת על האדם הפרטי, זה אנחנו יודעים, ארבע חילוקים של כפרה, תשובה ויום הכיפורים תולים, ואיסורים מכפרים ומיתה מכפרת. ועל זה אנחנו אומרים ברוך דיין האמת, על הדין, על המשפט. אבל אלו הצדיקים שמתים בלא משפט, הדין הוא דין של הדור. במיתת צדיקים שכזו, הדור כולו צריך לברך את ברכת ברוך דיין האמת על הצדיקים המכפרים בלא משפטם הפרטי, אלא בדין האמת. מיתה מכפרת על חילול השם. איזה חילול השם של הדור שיהודים נרצחים בארץ ישראל. איזה חילול השם שהגויים מטילים כסותם בין ארי ללוויה בזמן שנזקקים זה לזו, ויד השם לא הייתה בה. שנוכרים משתעבדים בבניו ואיה גבורתו, נוכרים מחרקרים בהיכלו ואיה נורותיו. אבל אנחנו יודעים שכשיהודים מתים על היותם יהודים, זה קידוש השם גדול. מי שמוסרים את נפשם על זה שהם נושאים שם ישראל בגאון, בארץ ישראל, וכנגד זה נלחמים הגויים, ועל זה אנחנו נהרגים, זה קידוש השם גדול. ומקימלנו הירושלמי בקידושין, גדול קידוש השם מחילול השם. ואנחנו צריכים להרבות בקידוש השם מתוך הכפרה הזאת, להמשיך ולבנות את ארץ ישראל בכל מרחביה, להאחז בה, לשאת שם ישראל בגאון, לשאת שם השם בגאון, לבנות עוד שכונות ויישובים, להסדיר, לפרוץ ימה וקדמה וצפונה ונגבה. אנחנו מחזקים מכאן ומודים ללוחמי צה"ל ולמפקדיו, ומבקשים ודורשים מהם, תרבו קידוש השם, תמעיטו בחילול השם ותרבו בקידוש השם, תקעו את אויבינו מנה אחת אפיים
תעזרו לנו ליישב את הארץ, תחזירו את גאון יעקב, את זקיפות הקומה היהודית שלנו, ובילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי שם השם דיבר.